תודה רבה שנרשמתם לקבל את המדריך. תעצרו בבקשה ותיתנו לי 30 שניות מזמנכם. שמי עידו מאירון ואני החלק הטכני במגנט ובמדריך, והקליפ הקצר הזה פשוט נועד על מנת להראות לכם מה אתם בדיוק צריכים לעשות כדי לקבל את המדריך לקידום ושיווק באינטרנט ישירות אליכם לדואר. אז תיתנו לי בבקשה עוד 20 שניות להראות לכם בדיוק מה צריך לעשות. בבקשה. אז שימו לב חברים, מיד אחרי שאתם ממלאים את הפרטים ולוחצים על כפתור שלחו לי את הקורס, אתם מגיעים לעמוד שאתם רואים בו את הסרט הזה עכשיו. ברגעים אלה נשלחה אליכם הודעה לאימייל, ופשוט מאוד חשוב לבדוק שההודעה לא הגיעה לדואר זבל. בשביל זה הכנתי לכם את הסרטון, על מנת שתוכלו לקבל את המדריך מאיתנו. אז מה שאני ממליץ זה פשוט להיכנס לתיבת הדואר. וכן, הנה, גם אליי זה הגיע לדואר הזבל, וטוב שככה, כדי שאני אוכל להראות לכם מה לעשות. ופשוט מאוד צריך לעמוד על ההודעה, ללחוץ קליק ימני, ללכת לדואר זבל, ולרשום להוסיף את השולח לרשימת השולחים הבטוחים. ואז אפשר להעביר את זה לתיבת הדואר הנכנס, ואז אתם רואים את ההודעה הזאתי, לוחצים על הקישור ומקבלים את הקורס ישירות אליכם לאימייל. אני אראה לכם גם איך עושים את זה בג'ימייל. הנה בג'ימייל למשל, דרך אגב זו אותה תיבת דואר גם בג'ימייל וגם באוטלוק, אני פשוט מראה לכם את שתי האופציות. אז לבדוק אם זה נמצא בדואר זבל, אם לא ראיתם את זה בתוך הדואר הנכנס, ואם כן פשוט ללחוץ על הקישור ולקבל את המדריך ישירות אליכם. אז חברים, תלכו לבדוק איפה ההודעה שלנו נמצאת. אם הגיע ישר לדואר זה נפלא, אם הגיע לדואר זבל שזה קורה, תאשרו אותנו בתור דואר לא זבל. אנחנו נותנים לכם פה מתנה, נותנים לכם ערכים, ולהתראות במדריך. ביי.